זה, אז תסביר לי ותהי עוד מלחמה. זה מלחמה אחרת. אולי. טוב, אולי. תקבל. טוב. תקבל. מה עוד? תסתכלי עוד משהו בשורה הראשונה, משהו מאוד מיוחד. על המקומות אולי. דיברנו. בואו, אני אתן לכם דוגמה. זה קצת תפתח לכם את הראש, ובשביל זה צריך לשבת, שתשב לנו מפה של ארץ ישראל בראש. בסדר? איפה גת נמצאת? דרום. דרום. ואיפה המלחמות היו ב... הראשון לא כתוב. בראשון לא כתוב, ותהיה עוד מלחמה בגוב עם פלישתים, ותהיה עוד מלחמה בגוב עם פלישתים, ותהיה עוד מלחמה בגת עם פלישתים. בסדר? בדרך כלל מלחמות עם פלישתים, בואו נרגע נפתח את שמואל א'. בסדר? שמואל א' פרק י' ג'. שמואל א' פרק... מה? כן. בשמואל א' בפרק, שמואל א' בפרק י' ג', שמואל א' בפרק י' ג', וואו, לא תכננתי להביא מפה, אני מקווה שיושבת לכם מפה בראש, ואם לא, אז נדבר בכבישים שלנו. זה עוד מעט, תבינו. בשמואל א' פרק י' ג' פסוק א', שמואל א' פרק י' ג' פסוק א', שמואל א', פרק י' ג' פסוק א', בן שנה שאול במולכו ושתי שנים הלך על ישראל, ויבחר לו שאול 3,000 ישראל, והיו עם שאול 2,000 במכמס, ובהר בטל, ואלף היו עם יונתן בגבעת בנימין. בסדר? ובפסוק ג' כתוב, ויך יונתן את נציב פלישתים אשר בגבע. מה הכוונה נציב פלישתים? ממונה מטעם הפלישתים שהוא נמצא בגבע. איפה גבע נמצאת? אדם. אדם של היום. בסדר? מה הפלישתים עושים באדם של היום? שולטים. בסדר? הם שלטו פשוט במדינת ישראל דאז. מה? זה ממש בהר. בהר, ממש. הם הגיעו להר והם ישבו פה ושלטו בנו. בסדר? תסתכלו למשל, לכן אין חרש, למה? כי הם שלטו פה בארץ והם יכלו למנוע מאיתנו לייצר מתכת, כי הם שלטו בתוכנו ממש. תסתכלו למשל בשמואל ב', לא לא, שמואל א' בסוף, שמואל א' בסוף המלחמה האחרונה של שאול, בסדר? יפה, בסדר? מלחמה איפה היא? המלחמה האחרונה? מה? עוד לפני נקבצו בשונם. קודם נקבצו בשונם, נכון. בסדר, אתם רואים, תסתכלו רק שנייה, פרק למד א' פסוק א'. סתם דוגמאות, יש עוד מלא דוגמאות שלהם. שמואל א' פרק למד א' פסוק א', ופלישתים נלחמים בישראל, וינוסו אנשי ישראל מפני פלישתים, ויפלו חלים בהר גלבוע. רבותיי, גלבוע זה עמק ישראל. בסדר, זה התוחם הדרומי. גלבוע זה הדרומי, הדרומי של עמק ישראל, בסדר? זה הצפון, איך הפלישתים הגיעו לשם? שולטים. הם בכל הארץ, בסדר? אז כשקורית מלחמה שמתנהלת בגלבוע, טוב, אנחנו קוראים את זה בדרך, אנחנו אומרים, טוב, עכשיו זה בגלבוע, עכשיו זה נכנס, בסדר, זה הגיוני שמלחמות קורות פה, מלחמות קורות פה, רק צריך להבין שבעולם העתיק, כדי לשנע אנשים, זה לא כמו היום שאתה מזמין אוטובוסים ומשנע אנשים מפה לירושלים להפגנה. אתה צריך לשנע כוחות מטורפים, להוליך אותם ברגל, קילומטרים על גבי קילומטרים בחום מטורף ולדאוג להם להספקה וכולי, והחבר'ה יכולים להגיע לאן שהם רוצים עוד פשטים, בסדר? תסתכלו למשל בשמואל ב', אפילו בימי דוד, בשמואל ב' בפרק A, שמואל ב' בפרק A, שמואל ב' בפרק A, שם כתוב, אחרי שדוד עולה לשלטון, בסדר? אז שם כתוב בפרק A פסוק ט' ז', שמואל ב' פרק ה' פסוק ט' ז', שמואל ב' פרק ה' פסוק ט' ז', בסדר? וישמעו פלישתים. י' ז', סליחה, י' ז'. מישהו פה כתב בתנ"ך הרבה, אז לא, בגלל זה לא רואים את הפסוקים. שמואל ב' פרק ה' פסוק י' ז', וישמעו פלישתים כי משכו את דוד למלך על ישראל, בגלל זה לא מצאתי, זה הסתיר את הפסוק. וישמעו פלישתים כי משכו את דוד למלך על ישראל, ועלו כל פלישתים לבקש את דוד. איפה הם נמצאים? ואלו כל פלישתים לבקש דוד, וישמע דוד וירד אל המצודה, ופלישתים באו וינטשו בעמק רפאים. יודעים איפה עמק רפאים נמצא היום? ירושלים. בתור, איך הם נמצאים בתור ירושלים? למה לא עצרו אותם בדרך? תארו לכם, זה כמו שהם הגיעו מצרים לירושלים. מה זה? איך לא עצרנו אותם בדרך? מה זה? כי דוד עדיין לא, הוא רק עכשיו השלטון שלו בחיתולים, הוא לא הצליח להתארגן עדיין על הצבא וזה ולשלוט פה בארץ, והפלישתים ניצלו את זה, את זה שהוא עדיין רק הרגע הומלך למלך, שלחו את הכוחות שלהם עד לירושלים, כאילו איך לא עצרו אותם בדרך? מה זה, זה אסון יותר גדול מיום כיפור. תחשבו, יום כיפור הם נכנסו לסיני, זהו. בצפון התקדמו עד הכנרת, לא, כי עד, איפה התקדמו בצפון? לא זוכר, מה? עד מעל הכנרת.
בסדר, הגיעו לירושלים, איך הם הגיעו לירושלים? אז פה דוד, זה בתחילת ימיו. בסוף ימיו, איפה המלחמות מתרחשות? וגוב עם פלישתים, זה עיר פלישתית, כן? הפלישתים זה רצועת עזה של ימינו. גוב עם פלישתים בגת, בסדר? בגת עם אולדיה. מה? זה איפה שערפאת. נכון, בסדר, זאת אומרת, הוא בא ותוקף אותם במקומות שלהם. הוא בא ונכנס להם בכפרים שלהם ומכסח להם את הצורה. בסדר? זה דוד של סוף ימיו. בסדר, בתחילת ימיו הפלישתים באו תקפו אותו בירושלים, בסוף ימיו הוא נכנס להם בתוך הכפרים ומחסל אותם. בסדר? שינוי תפיסתי, שינוי ראש, שינוי של שלטון. בסדר? השבי בנוב, אשר בידידי הרפה, זה שם של מקום, כן, אבל לא כתוב איפה הייתה המלחמה, כתוב שהוא משם, לא כתוב שהמלחמה הייתה שם, כתוב, באמת פה, זה, פה אנחנו לא יודעים איפה. אתה לא כתוב בינו ולומי, היו שבת אנחנו יודעים? לא יודע, אני איזה שם. בסדר? יש עוד הרבה דברים, אנחנו נמשיך, בסדר? אני רוצה להתחיל את השירה. בסדר? יופי? יאללה, התקדמנו. בואו נסגור את זה, אפשר לראות. ומה שאנחנו עוברים עכשיו לשירה. אז אני מקווה שלכולם יש תנחים, קודם כל, ולכולם יש תנחים שתוכלו להסתכל, ומי שלא יסתכל עם החבר. תרוצו על התנ"ך, אתם רואים? אפשר רגע את התנ"ך שלך, נעם? תודה. אז התנ"ך כולו נראה משעמם כזה. אם כאילו יש אנשים, אני מדריך תנ"ך גם בבתי ספר פעם בשבוע. אז אתה מגיע ואתה אומר להם, תיקחו תנ"ך ותלמדו את הבנות, את הבנים מתנ"ך. איזה משעמם, זה כזה, אין שום דבר פה, כאילו, תמונות, לא יודע, קצת משהו שונה, כתב שונה, זה הכל כאילו מונוטני ושונה, אבל הדבר הזה קורה עד שמגיעים לפה. ופתאום, מי שהחליט לכתוב לנו את התנ"ך, החליט ש... כשנגיע לפרק כ"ב, אז זה יראה, תודה רבה, תודה, סיימנו, תודה רבה, יישר כוח. תודה, אופס, שכחתי לך פה. אז כשמגיעים למקום הזה, פתאום יש כתיבה טיפה שונה. אפשר להגיד, טוב, זו כתיבה שונה, בסדר, זה גם מילים לא כל כך מובנות, בוא נתקדם, נכון? השירות האלה בדרך כלל לא מבינים מה רוצים איתנו בכלל בשירות האלה, אז נריץ את זה מהר ונעבור על אולי לפרק יותר מעניין, הפרק הבא הוא קצת לא ככה, אבל הפרק שאחרי קצת יותר מעניין, אבל צריך לדעת, יש ספר, אני אוהב לצלם כאלה דברים, זה לא צילמתי, היה ספר שהבת שלי פעם לקחה מהספרייה, ואז יש שם איזה 8 או 10 גופנים שונים, וגם בגדלים שונים, פתאום רוצים להדגיש לך משהו, עושים איזה גופן כזה, גופן 100, או כל מיני דברים כאלה שרוצים להדגיש לך ולהראות לך, אז משנים לך את הגופנים. פה מה שהתנ"ך רצה זה להראות לנו, רבותיי, יש פה משהו מיוחד, קורה פה משהו. לעצור, גם אם אתם לא מבינים את המילים, רגע תעצור, משהו פה קורה, בסדר? זה לא מופיע הרבה פעמים בתנ"ך, זה מתחיל כבר מהתורה, נכון? הפעם הראשונה שאנחנו פוגשים את זה. אז זה שיר משה, נכון? בשירת הים, בסדר? ואחרי זה יש לנו את שירת האזינו, שהיא קצת עוד יותר שונה, נכון? כי שירת הים היא נראית בצורה כזאת, אבל אם נקפוץ רגע לשירת האזינו, שעוד מעט אנחנו נקרא אותה, שירת האזינו, יש גם עוד. כן. בסדר? אז היא כתובה בצורה כזאת. בסדר? שזה גם, זה אמרו לנו, רבותיי, רגע, משהו פה קורה, משהו מיוחד. בסדר? שימו לב, משהו מיוחד. מגילת אסתר. פתאום הסרט בני המן, טראח, אמרו כאילו ענק כזה, יאללה, כאילו מה? אוקיי, הבנו, הסרט בני המן, למה עושים לנו את זה כזה גדול ויפה? גם המלכים של יהושע. בואו תחשבו רגע. שנייה, נכון, גם המלכים של יהושע. להדגיש לנו, שלום, ברוך הבא, לא ראיתי אותך. להדגיש לנו, נכון? למה בחרו דווקא בסרט בני המן? זה הפאזל. זה הפאזל, נכון? הנה, תלו את הסרט בני המן. רבותיי, קוראים כל המגילה, סרט נחמד, כבר מגיעים כל הסיפור, פתאום מגיעים לסרט בני המן, טראח, בום, שני עמודים כאלה גדולים עם אותיות גדולות וזה, להראות לו, רבותיי, תלו את הסרט בני המן, חיסלו אותם ותלו אותם. תתרגשו, קורה פה משהו מטורף. בסדר? אז צריך שמגיעים לכאלה מקומות בתנ"ך, להגיד, רגע, מה קורה פה? מה מיוחד פה? קורה פה משהו מיוחד. בסדר? אני רוצה רגע
דיברנו על קודם, על זה שמחפשים ולא תמיד מוצאים, אז אני רוצה רגע להראות לכם משהו דווקא בשירת האזינו, שניסיתי לעשות אותו דבר גם בשירה הזאת ולא הצלחתי, ישבתי על זה שעות על גבי שעות ולא הצלחתי, ואולי מישהו ימצא איזה פתרון ויוכל לעשות את מה שנעשה עכשיו, בסדר? חוץ מזה שהשירה היא מאוד מעניינת וכתובה בצורה שונה, אני רוצה רגע שתקפצו לשירת האזינו, בואו נראה משהו מאוד נחמד, בסדר, דווקא בשירת האזינו, ועוד מעט נחזור לשירה שלנו, בסדר? משהו מאוד נחמד בשירת האזינו, אבל זה רק מי שיש לו תנ"ך כזה, מי שלא זה לא יעבוד לו. בסדר, תנ"ך כאילו שזה, בסדר, זה כאילו, אתה יכול להסתכל. לא, תנ"ך שיש תנ"כים שרצו לחסוך, אמרו לעצמם, מה, נבזבז את כל הריק הזה? אז הם הלכו, זה תנ"כים הוצאות... קצת. אני לא אמרתי, בסדר. אתם מבינים? הלכו. כשאני הייתי בצהל... כשאני הייתי בצהל אז קיבלתי תנ"ך כזה. בסדר? היום בסדר. לא נורא, אבל... מה? לחסוך בתקציב. כן, אין מספיק תקציב בצהל וזה. ממש כואב הלב. אני המפגש הראשון שלי בצהל זה היה כשהייתי בבקום, ביום קליטה. אז שמו אותי, לקחו אותי להיות... נו, תורן מטבח. בבקום תורן מטבח, הבן שלי צחק עליי בזה, לא משנה, בקיצור. אז הייתי תורן מטבח, ואז בסוף, אז אספנו את הכלים בזה, ואספנו את האוכל. עכשיו היה מגשים כאלה, עם שניצלים, באמת שניצלים טעימים. באמת היה שניצלים טעימים. שניצלים כאלה. ובאתי לקחת את זה ולהכניס את זה למקרר. מה הטבח אמר לי? הכל הפך, אני הייתי מזועזע. מזועזע, פשוט, כאילו, טוב, זה כי אין כסף לצבא, סתם לא, זה לא רוצים שיהיה קולקיה כאבה, אבל כסף לא חסר. שאלה במה אתה בוחר להשקיע אותו. יאללה, בקיצור, הבן שלי סיפר לי שעכשיו הוא היה בצבא, אז היה מילקים על השולחן. כל המילקים, אפשר לחזור אותם, הם עדיין קרים מהמקרר, הוציאו אותם כאילו מפני שעה וזה, כל המילקים טרח לפח. גבינות צהובה, טרח לפח, ככה, שלמות, סגורות. יאללה, לא משנה, בואו נחזור לעניין. בקיצור, שירת האזינו. בשירת האזינו, בואו תראו שחילקו את הפסוקים, חוץ מזה שהפסוקים מחולקים, תשימו לב שכל פסוק חילקו אותו לכמות מסוימת של חלקים. תספרו רגע. זה משהו קטן ואנחנו עוד מעט נעבור לשירה שלנו, בסדר? אני רק רוצה לסבר לכם את האוזן, לפתוח לכם את הראש לחשיבה נחמדה. תספרו, ככה ביד... מה? ספרתם? 2-4? לא ספרת עד סוף השירה. עד סוף השירה. לא ספרת עד סוף השירה. עד שלישי. לא! לספור כמה? לכמה? שנייה, בואו נסביר עוד פעם את המשימה. המשימה היא כזאת, לעצור רגע שנייה. המשימה היא כזאת. אל תקראו את השירה. תשימו לב שכל פסוק חילקו אותו לכמה חלקים. במקום לשים אותו חלק שלם, אז חילקו אותו לחלקים. תספרו לכמה חלקים זה. בסדר? כמה חלקים חילקו את הפסוקים. תגידו לי לאיזה מספרים, רגע, רגע, רגע. תספרו עד הסוף, בבקשה. תספרו עד הסוף, אני נותן לכם דקה לספור. לא מסובך. דקה לספור, ואני לא מקשיב עכשיו את תשובות. עוד דקה אני אשמע. עד סוף השירה. עד סוף השירה. המשימה היא כזאת. יש לך צלעות. יש פסוק, כל פסוק חילקו אותו לצלעות. הרי את הפסוקים הרגילים הם ברצף. פה חילקו את זה לצלעות. יש פסוקים שחילקו אותם לשתיים. יש פסוקים אולי שחילקו אותם ליותר חלקים. פסוק אחד, נגיד פסוק ג' לכמה חלקים חילקו את פסוק ג' בשירת האזין. נכון, יש צד וצד? כמה? 2-5-6? רוב השירה, מה היא עשויה? 2-4. למה יש פתאום 50? קורה פה משהו, בסדר? תשימו לב לעוד דבר מעניין, שהפסוקים, איפה הם נגמרים בתחילת השירה? בסוף. בסוף, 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 יש את הנקודותיים. בסוף, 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 בסוף. מה קורה פתאום באמצע? זה נהפך להיות? נהפך להיות באמצע. כל הפסוקים נגמרים באמצע, נגמרים באמצע. אתם יכולים להסתכל בתנ"ך שלכם גם. נגמרים באמצע, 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 פתאום בסוף מה קורה?
חוזר להיות בסוף. איך זה מתהפך? על ידי הפסוקים של חמש. כי כשיש 2-4, זה לא יכול להשתנות. ברגע שיש לך פתאום פסוק אחד של חמש, זה משבש לך את הסדר, אוקיי? בואו תסתכלו, הפסוק הראשון של החמש, זה פסוק איזה? הישמן. אחד לפני. פסוק י' ד', אתם רואים פסוק י' ד'? אז כל השירה היא 2-4-2-4, פסוק י' ד', כתוב חמאת בקר וחלב צור, אני לא קורא לך את הפסוק, מחולק לחמש חלקים, ומה קורה מיד החמש חלקים האלה? וישמן ישורון ויבד. כשבועטים מה קורה לרגל? נכון? אתה לא יכול לבעוט ככה, נכון? כדי לבעוט אתה עושה בום, אתה צריך לקפל את הרגל. אז וישמן ישורון ויבד, הרגל מתקפלת, נהיה כזה פנס בפסוקים, בסדר? כשעם ישראל בועט, אז זה מה שקורה, גם הפסוקים מראים לנו איך עם ישראל בועט, בסדר? ממש בעט, והפסוקים משתנים בהתאם, בסדר? יופי. ואחרי זה, עוד פעם יש חמש, מתי יש עוד פעם חמש? ראו אתה. בפסוק? למתת. מה קורה בפסוק למתת? עם ישראל מבין בחזרה. עם ישראל מבין בחזרה, איך הוא צריך להתנהג. אז עוד פעם יש חמש כדי, מה לעשות לעם ישראל? להחזיר אותם לאיזון, לסדר הנורמלי. אז יש לנו פסוק של חמש, ואז אחרי זה בפסוק מהם זה חוזר להיות? 2-4, 2-4, 2-4, הבנו? כמה פסוקים יש של חמש? 2, לא 3. שני פסוקים, בסדר? ישבתי על הפרק שלנו שעות כדי לחפש איזה משהו בפרק שלנו ולא מצאתי. אבל תדעו שהדברים האלה קיימים, בסדר? אז אפשר לחפש כל מיני דברים מעניינים, אולי מישהו ימצא פה, יחדש לנו, בסדר? עוד דבר מעניין בשירה הזאת, אנחנו חזרנו לשירה שלנו, בסדר? יפה, זה נראה כמו שירת הים. למה זה נראה כמו שירת הים? כי... מה? אז אם לא רבות את שירית, כאילו, נראה לך חצי חצי. אוקיי, ו? פה זה יותר, זה יכול גם להתכבס לפסוקים אלה, אם כאילו, דרך 3, לא מסודר. אוקיי, בסדר. אבל מה משותף לשירות, אני... שם שבח, שם הודעה. מה? שבח והודעה, נכון? כלומר, אם ניקח רגע את שירת דבורה, את שירת הים ואת השירה הזאת, מה משותף לשלושתם? הצלה ומלחמה. הצלה, יפה. בסדר? כולם זה הצלה. ממה היה הצלה בשירת הים? מצרים. ממצרים. זאת אומרת, אירוע חד פעמי. נכון? היה אירוע חד פעמי שהייתה הצלה ושרו שירה. שירת דבורה. הצלה ממלך כנען. בסדר? יבין מלך כנען, שרו שירה. ממי פה הצלה? כף כל לבב. מכף כל לבב. זאת אומרת, משהו קורה אצל דוד, שזה לא רק משהו, אירוע ספציפי, אלא הבן אדם הזה שכולנו מחכים שיחזור, פותח את הראש ולא אומר, רגע, מה קרה לי עכשיו מלפני 5 דקות שהשם הציל אותי ועשה לי נס מטורף ונשאר עליו שירה? שזה מדהים, אמרנו שמגיעים לפסוקים כאלה מיוחדים, אז קורה פה משהו מיוחד, לא כל אחד שר שירה. את שירת אברהם אתם מכירים? לא. את שירת משה אתם מכירים? השם הציל את משה מכל מיני דברים? הציל? הציל. את שירת שלמה אתם מכירים? לא. יש תפילת שלמה, לא שירת שלמה. אין שירה כזאת. אדם ששר שירה זה אדם מאוד מאוד מיוחד. בסדר? אתם מכירים את השירה של הרב קוק? יש לרב קוק ספר שירים. בסדר? יש שירה. שירה זה דבר מאוד מאוד מיוחד. שאדם עוצר רגע ושר שירה. אז אפשר לשיר שירה על מאורע חד פעמי, שזה מדהים. שאדם רגע אומר, וואו, קרה לי עכשיו משהו מדהים, וזה, אני שר איזה שירה. לבן אדם, שזה מה שדוד עושה, שהוא עושה סקירה על כל החיים שלו, הוא אומר, וואלה, נשאר שירה על כל החיים שלי, כי כל החיים שלי זה רצף של דברים מטורפים שקרו לי. בסדר? עוד דבר מיוחד, שבשירת האזינו, לא שירת האזינו, סליחה, בשירת היה, מי שר שם את השיר? אז השיר? משה ובני ישראל. זאת אומרת, כולם, כל עם ישראל שר. מה קורה בשירת דבורה? דבורה וברק בעיניים. זה שניים, זה, מה, למה לא כל עם ישראל? היו מצב מאוד ירוד, וממילא מה? הם לא... הם לא הודו על זה, לא הבינו מה קרה להם. רבותיי, מי חוגג היום את יום ירושלים, את השמחה הגדולה שקרה לנו בששת הימים? אנשים שהכיפה שלהם סרוגה, נכון? או היום זה כבר גם עם בת כזה, נכון? אבל אנשים אחרים לא, בסדר? היה פעם אחת הרב... זה נראה הרב אלישע וישניצקי, צדיק לברכה. נסע בירושלים, ביום ירושלים, והוא נסע עם מונית, והנהג מונית בירושלים, שואל אותו, מה? כולם פה חגיגים וזה. נהג מונית בירושלים, לא מבין מה קורה ביום ירושלים, בירושלים. חילון,
לא מבין. אנחנו כאילו יום ירושלים, וואו, אנחנו מודים על מה שהשם עשה בששת הימים, ניסים וזה, באמת זה ניסים על כל המלחמה, אבל אולי ספציפית גם ירושלים, וזה... אנחנו מוכירים בנס, לא כל אחד מוכיר בנס, ולכן בתקופה של דבורה, בתקופה של עם ישראל, וואו, כולם עצום הים, כשאתה רואה את הים נפקע לשתיים, בסדר? וואו, כאילו, אני אחרי שככה הבנתי מה קורה קצת בשירת הים, אז פעם הבאה שהלכתי לים, אתה עומד מול הים, וואלה, אתה לא יכול לעשות שום דבר מול ים. ים זה משהו עצמתי מאוד. מי שירצה יכתוב ביוטיוב, נו, איך קוראים לזה? צונאמי. יש את כל מיני צונאמי שרואים תמונות, וואלה, הים נכנס, זה פשוט גורף הכל, כאילו, אין לך מה לעשות עם זה, הוא גורף בתים, מסעיות, הכל, כאילו, אין לך, אין מה לעשות עם זה. אתה עומד כאילו, וואו, אז כל עם ישראל, כולם היה ברור בשירת הים, וואו, וואו, מה השם עשה לנו פה, משהו מטורף. דרך אגב, היה עוד מאורע שדומה לזה ולא היה שם שירה. חציית הירדן. מתי כל עם ישראל היה שם, ואיזה שירה קורית אחר כך? לא קורית. הברית. הברית, לא הייתה שירה. שירה זה להודות על נס מטורף שקרה לך, ואתה שר על זה שירה להשם, שירת הודעה להשם על הנס שקרה, ומשום מה שם לא קורית שירה. יפה, שם לא היה הצלה מנס, יפה. זה היה ההבדל שבשירת הים, וואלה, הנס המטורף הזה גם גרם להם לא למות. בעצירת הירדן, זה עבר, אני יותר נכון, במקום להירטב בירדן, אז הלכנו ביבשה. אז גם לא הייתה שירה, זה באמת מאוד משפיע. ואותי, בשירת דבורה וברק, העם לא שר שירה כי... לא, נו מה? אז נחל גישון... מה? כן, נחל גישון גרפה, נו, היה שם איזה נחל על הגרון. הוא תמיד עולה על גדותיו, הוא עולה על גדותיו מדי כל פעם, הרבה פעמים, גם בלי קשר למלחמה. הוא עולה על גדותיו, אז... למה זה קרה עכשיו במקרה? אז לא שרים שירה, זה בעיה. צריך לשיר שירה. שיר שירה זה רגע לעצור סטור, לעשות סטור, רגע. מה השם עשה לי? זה הציל אותי מזה וזה וזה, וואו, אדם פורץ בשירה מטורפת. בסדר? פה, דוד, אין איתו אף אחד. לא דבורה וברק בן אבינם, דוד הוא לבד. למה? אני לא יודע. אבל זה פעם יחידה שבן אדם עומד לבד, ועושה סקירה לחיים שלו, ולא סתם אנחנו מתחננים שהוא יחזור, הוא עושה סקירה לחיים שלו, ואומר, וואלה, ועוד מעט תראה, השם הציל אותי מזה ומזה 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 וזה וזה. שזה... מטורף, בסדר? כן. תפילת תוכן, למה זה שונה מתפילת חנה? מה? ההודעה. גם חנה היא כאילו לבד והיא אותה. נכון, אבל... אז למה אנחנו קוראים לזה תפילה? תפילת תוכן, איך אתה עושה את זה? אתה שואל מה ההבדל בין תפילה? תוכן, יש הבדל בתוכן? אופי הפסוקים שם. אה, אופי שכל דבר. נכון, האופי דומה באמת. סתם קוראים לזה תפילה וזה קוראים שירה. תפילה תפילת חנה? לא יודע, זה עניין אותי, אני לא יודע, אין לי איזו תשובה. לא יודע. אני לא יודע. אני אגיד לך מה אני חושב, שבאמת המשותף לשירות האלה, שזה הצלה מיד צר, בסדר? הצלה מאויבים, פה זה לא הצלה מאויבים, פה זה כאילו איזה קושי נפשי שלה. אז זה כן, רואים את זה מהמשותף לכל השירות האלה, שכולם זה היה הצלה מיד צר. שירה זה לשעבר ותפילה זה לעתיד. מה? התוכן שם זה לשעבר. שעבר. יש שם מתפללת לפני שהשם ייתן לילד, והיא מתפללת אחר כך על זה שהשם נתן. טוב, ניכנס לשירה? יאללה. וידבר דוד להשם, פרק כ"ב פסוק א'. פרק כ"ב פסוק א', בסדר? וידבר דוד להשם. את דברי השירה הזאת, אני כבר אומר, אני לא הולך להיכנס איתכם לכל ההסברי מילים וזה, מי שרוצה באמת יכול להסתכל בפרשנים, מצודת דוד, מצודת ציון, עושה את העבודה בצורה מאוד יפה. זה עוד פרשנים, אני מדי פעם נפרש, אבל לא ככה כל מילה. נראה שהשירה הזאת מתחלקת לכמה חלקים ונראה על מה היא מדברת. זאת אומרת, אם לכולכם היה ברור ששירת הים היא בעקבות מה שקרה לעם ישראל בים, ושירת דבורה וברק בן אבינם זה בעקבות מה שהשם עשה לזה, אז בואו ננסה להבין על מה השירה פה. איזה אירועים אתם מכירים? רגע, מה? שנייה, רגע, מה? תאזינו מה, איזה אויב, איזה נס. לא, שירת... עשיתי לכם בלגן בשכל, ממש, בלגנתי אתכם.
אני בהתחלה הראיתי לכם את שירת האזינו כדי להראות לכם ככה איך אפשר להוציא דברים נחמדים מזה. שירת האזינו היא לא שירה כמו שלושת השירות האחרות. אני עכשיו עשיתי לכם השוואה בין שירת הים, שירת דבורה וברק ושירת דוד. ושירת האזינו היא משהו שונה, זה שירה שלא בן אדם שר מעצמו על דברים שקרו לו. פה זה אנשים שרו מעצמם שירה על דברים, על מאורעות, על הצלה מאויב. בסדר? זה שלושת השירות האלה. שירת האזינו היא שירה ששוחת אותנו קדימה, שירה של חשיבה, של מה הולך לקרות, שמספרת לנו עתידות, זה משהו אחר לגמרי. אפשר להגיד שזה דווקא בגלל פסוק זין בסוף. לכן היא גם בני אחרת. פרק הקודם. בני אחרת. מה? אפשר להגיד שהוא עכשיו אומר את השירה בגלל שכמעט הרגו אותו במלחמה שלנו. יכול להיות, כן. אבל אתה רואה שזה לא, עוד פעם, זה לא על אירוע ספציפי, זה וידבר דוד להשם, אני קורא בפרק ב' פסוק א', וידבר דוד להשם את דברי השירה הזאת ביום הציל השם אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. דרך אגב, שאול הוא חלק מאויביו? לא. איך יודעים את זה? אחרת, מה הוא היה אומר? אויביו. ושאול הוא חלק מאויבים. למה שהוא לא חלק מאויבים שלו? כי דוד, מבחינת דוד, אדם שבא להרוג אותו, רודף אחריו, אוסף את כל הצבא כנגדו, שר הצבא, מגייס את כל כוח קאפ, קיצור, מגייס את כולם, לא אויבים. הם לא אויבים שלו, הוא לא מוכן לקרוא להם אויבים. הוא לא מוכן לקרוא להם אויבים. הוא יטפל בהם, אבל הוא לא מוכן לקרוא להם אויבים. למה דווקא עכשיו אומר את השיר הזה? כתוב, ביום הציל אותו, השם. הוא מבין שנגמר כאילו איזה משהו, הוא מבין שאחרי המלחמה הם פלישתים, ולכן שמנו את הפרק הזה. אחרי שנגמרו המלחמות עם פלישתים, זהו, כאילו, מין הגענו אל המנוחה ואל הנחלה. אין אויב, אין אויב שצפוי לפגוע. תחשוב, דוד כבש חלקים מטורפים, כל האזור כאילו היה בשליטתו. כל האזור, כאילו כל מזרח התיכון היה בשליטתו, ועכשיו גם הפלישתים שהם היו אויב זה עכשיו גם בשליטתו. נגמר הסיפור, אין מי שילחם פה. אין אויב פוטנציאלי, נגמר הסיפור. בסדר? אז הוא אומר את זה דרך אגב, חלק מהפרשנים אומרים שהוא אמר את השירה הזאת כל פעם אחרי כל אירוע שקרה לו. יש גם פירושים כאלה. יכול להיות שזה אמרנו שכל ארבעת המלחמות האלה היו בבית ריום? לא, יכול להיות המלחמה האחרונה. ביום הציל אותו כשהצלה נגמרה. זה בוודאי לא היה באותו יום של כל המלחמות שלו. כן. אבל עוד פעם, חלק מהפרשנים אומרים שהוא אמר את זה אחרי כל אירוע. יש כאלה ויש ויש. בסדר? אנחנו עכשיו בפתיחה לשירה. ויאמר, השם, סלי ומצודתי ומפלטי לי. בסדר? כל כולו עכשיו הוא כל כולו הודעה לריבונו של עולם, שסלי זה הכוונה חוזקי, מצודה, כן, פעם אנשים היו נכנסים לתוך מצודה כדי להתגונן. מה? מצודה דוד, נכון, מפלטי לי, בסדר, זה השם. כל השירה הזאת זה אני כלום, בסדר? בדרך כלל מנהיגים, זה עוד דבר מדהים, בדרך כלל מנהיגים, מה הם רגילים לומר? אני צריכים לשים על דעת, אני צריכים. יפה. רוצים לראות דוגמה רגע? שאול, מה לעשות? תסתכלו רגע בשמואל א' בפרק... שמואל א' בפרק בפרק תדבר שמואל א' פרק תדבר שמואל א' פרק תדבר בפסוק י"ב. זה היה אחרי הקרב שדוד ששאול כמעט חיסל את כל העמלקים, בסדר? אז כתוב בפרק תדבר פסוק י"ב, שמואל א' פרק תדבר פסוק י"ב, והשכם שמואל לקראת שאול בבוקר, והוגד לשמואל אמור, בא שאול הכרמלה והנה מציב לו יד, הוא מציב לעצמו יד. מה זאת אומרת יד? אנדרטה. אנדרטה. תקפצו רגע לפרק שמואל ב'. שמואל ב', בפרק י"ח, תודה. שמואל ב' בפרק י"ח. שמואל ב' פרק י"ח פסוק י"ח. שמואל ב' פרק י"ח פסוק י"ח. שמואל ב' פרק י"ח פסוק י"ח, זה פסוק שנאמר לנו אחרי חיסול אבשלום כבר, אבל הוא מספר לנו מה קרה קודם. שמואל ב' פרק י"ח פסוק י"ח, ואבשלום, שמואל ב' פרק י"ח פסוק י"ח, ואבשלום לקח ויצב לו, כל פעם כתוב לו, זאת אומרת, מה, הוא עשה משהו? לעצמו, זה אנדרטה.
ואבשלום לקח לו, לקח ויצב לו בחייו את מצבת אשר בימי כמלך, כי אמר אין לי בן בעבור הזכיר את שמי, שתהיה אנדרטה שכולם יעברו, וואו, זה אבשלום שעשה ככה וככה, זה שאול שעשה ככה וככה. אנשים רוצים לפאר את עצמם, לכן עד היום, דרך אגב, היום לא, לא, המנהיגים לא עושים לנו אנדרטאות, היום זה, יש מקומות בעולם שכן עושים. סטלין. נכון? יש, זה, ויש עוד מקומות שעושים כל מיני אנדרטאות כאלה, אבל היום, מה? רחובות. כבישים על שמך, רחובות. רמת טראמפ. מה? רמת טראמפ. רמת טראמפ, יש בפתח תקווה, כיכר מרכזית, כיכר טראמפ. גם זה, עושים כל מיני דברים כאלה, אדם רוצה להשאיר זה, גם אנשים עושים דברים, מנהיגים עושים דברים לא כי באמת זה נכון לעשות אותם, אלא כי שירשם את דפי ההיסטוריה שביבי עשה ככה, תשימו לב שמנהיגים ככה עובדים. הם רוצים כאילו מאוד את הכבוד, מה לעשות? זה בעיה של מנהיגים, שברוך השם שדוד לא הגיע לדבר הזה, ודוד לא היה אכפת לו מעצמו בכלל, ולכן בשירה הזאת כל כולה לריבונו שם, עוד מעט נראה, כן. אני חושב שככל שאתה פחות בן אדם מאמין, אז כשאין לך תחליט מעבר לדברים, מה המטרה שלך? שיזכירו אותך שלהשאיר איזה חותם ממציא. נכון. כשאתה מאמין, אז אתה, זה לא מה שחשוב. נכון, כי מה חשוב? בוא נחשב רגע מה חשוב. מה כן חשוב? רצון הקדוש ברוך הוא, אני עושה את רצון הקדוש ברוך הוא, אני עושה פה את תפקידי בעולם, זהו, עשיתי. אני כל כולי ריבונו שם רואה מה עשיתי, הוא יודע מה עשיתי, אני לא צריך להשאיר שום אנדרטאות שאנשים ידעו מה עשיתי. עשיתי, פעלתי, השם יודע מה עשיתי, אני רואה סיפור, בשביל זה אני פה בעולם, בשביל לפעול ולעשות מה שהשם רוצה שאני אעשה, ולעשות את זה טוב, הכי טוב שאני יכול, ולגמור את הסיפור, זהו. אז הם לא מחפשים את הכבוד מבני אדם. אז ככה דוד היה, רבותיי, אנחנו בפסוק ג', אחרי שקראנו בפסוק בדברינו ואמר השם סלי ומצוותי ומפלתי לי, זה אתה השם, אתה השם החוזק שלי, אתה עזרת לי להתגונן, עזרת לי להימלט, כן, מפלתי לי, אלוהי צורי יחסה, אלוקי צורי יחסה בו, אתה הצור שלי, שאני רוצה להתגונן, אני בך אני מתגונן, כן, על ידיך, מגיני, זה הכל חוזר על עצמו, אבל תראו איך דוד כאילו עוד משהו, ועוד משהו, השם אתה כזה, וזה עוד כל מיני צדדים שלא בהכרח, אם ננסה למצוא משמעות במציאות, להבדל פה בין המילים, לא בטוח נוכל למצוא, זה כל מיני ניואנסים קטנים, שאולי אומרים אותו דבר, אבל הוא כל כולו כאילו מתלהב, אומר להשם, אתה עשית למעני את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, כן, אתה מגיני, קרן אישי, כן, מסגבי, זה עוד פעם, זה הכל מינים של מגננה, מנוסי, גם זה מגננה, מושיעי, מחמאס תושיעני, בסדר? זה הכל מילים של מגננה, זה הכל אתה השם עושה, אתה. מעולה לקרא השם ומאויבי יבשע, בזכותך אני נושעתי מהאויבים שלי. עכשיו למה הוא מספר את כל ההקדמה הזאת? כי עכשיו הוא מכניס אותנו לצרות שהיו לו. הרב, כן. למה הוא חוזר על עצמו? למה? כי... איזה שירה? כי באתי להשמיע לכם שיר. אני אשמיע לכם שיר. בסדר? מוכנים? לא, התבטתי וזה, טוב, נשמיע, אני מקווה שישמעו. איך תביא רמקול? בברקול יש רמקול? חייבות. חייבות, חייבות. לא, לא, הנה, אם יש ברמקול, הברקול לא נמצא. טוב, אז נשמע את השיר, ונגמור את השיר, ופעם בה נמשיך, ו... זה שיר שמי שכתב אותו זה חנן בן עמי. הוא כתב את המילים. אבל הביצוע שלו הוא לא... זה לא אותו ביצוע, והוא הלך וביקש מאברהם פריד שישיר את השיר הזה. והביצוע של אברהם פריד זה ביצוע של אברהם פריד. לא נתתי, אה? לא, השנה בין אלו הוא מבין, כן? אבל בשיר הזה זה ממש אברהם פריד. אתה יודע, אני חכו לב לגוס כשאתה רואה? מה? לא שמעתי, הפסעתי. לא, מה שאתה עושה? עכשיו לפצע לה השמה. עכשיו לפצע לה השמה? לא, זה לא רואה טוב. היה בשיר שירד? כן. אז ניגוד. לא, ניגוד. עכשיו גם. חיתוס כאילו. שנייה
תודה רבה. טוב שיש אנשים שמבינים בדבר הזה. מכירים את השיר? מי יודע מי יושב את השיר הזה? בן אדם שמרגיש איזה קושי, הוא מרגיש את הקושי, ומתוך זה הוא פונה לריבונו של עולם. מי שרגיש מה את השיר אחרי זה? קיצור, מה זה שיר? אדם מרגיש קושי, שירים אמיתיים, הוא מרגיש קושי, הוא רואה איך ריבונו של עולם איתו, מלווה אותו, מוביל אותו, מוליך אותו, וכשהוא בא לשיר את השיר, כל כולו, הוא זועק והוא מרחיב במילים ומוסיף עוד מילה שהיא יותר כמו הזה, אבל הוא רוצה כל כך להגיד טוב על ריבונו שלם, שהוא פשוט אומר עוד מילים ועוד מילים ועוד מילים שכולם מביאים את המשמעות הזאת, שכל כולו כאילו עומד מול ריבונו שלם ואומר, ריבונו שלם, אני תחתיך, אתה עשית למעני, אתה הצלת אותי מזה ופה ושם וזה וזה וזה, מלא דברים. ובעזרת השם נראה בשיעור הבא, כי כבר נגמרנו הזמן, איך דוד עושה את זה בצורה מדהימה ועל מה הוא מדבר.